אנחנו ממשיכים בהלכות חול המועד. כבר אמרנו שיש מחלוקת בראשונים עם מלאכת חול המועד דאורייתא, כמו שהבאנו, שדרשנו מהפסוקים בחגיגה י"ח, או שכל הפסוקים זה אסמכתא ועלמא, וזה רק מדרבנן. ברמב"ם כתוב זה רק מדרבנן, מפורש ברמב"ם. אומר שלמה אסרו רבנן, הוא אומר גם טעם, שלא יהיה חולו של מועד שנקרא מקרא קודש ומקריבים קורבנות, יהיה כמו יום חול. זה לא רצו חז"ל, אז זה רק מדרבנן. הוא אומר שמי שעשה מלאכה שלא לצורך בחול המועד, לוקה מכת מרדות. מה זה מכת מרדות? זה לא מלכות 40 כמו על לוין, זה רק באיסורים דרבנן יש מכת מרדות. הבית דין משער כמה לתת לו ונותנים לו מלכות. זה הכל דרבנן. אבל יש ראשונים שאומרים זה דאורייתא. יש גם הרשב"ם, רבינו שמואל, וגם רש"י אומרים על הגמרא, כל המבזה את המועדות כאילו עובד עבודה זרה. אומר רש"י, מה זה מבזה את המועדות? ורשב"א, מה זה מבזה את המועדות? עושה מלאכה בחול המועד שלא לצורך. שואל התוספות, מה אם זה רק, התוספות שואל, זה דרבנן. בשביל דרבנן אז הוא כאילו עובד עבודה זרה, עבר איסור דרבנן. אז רואים מרש"י שהוא סובר זה איסור דאורייתא. יש עוד ראשונים, כאן במשנה ברורה, בהתחלה של הלכות חול המועד, סימן טוב קוף למד, מביא את כל הראשונים שאומרים זה דאורייתא והראשונים שאומרים זה דרבנן. אבל גם הראשונים שאומרים זה דאורייתא, אז התוספות הרי שואל, אז איך יש מלאכה מותרת, מלאכה אסורה? אם זה דאורייתא, איך מחלקים בין... אומר התוספות הרי אומרים הראשונים הרי מפורש שם בגמרא, שהכתוב מסרן לחכמים, שהם יגידו איזו מלאכה אסורה ואיזו מלאכה מותרת. לכן זה לא קשה, זה על כל פנים זה. עכשיו אומר המשנה ברורה מיד בהתחלה בהלכות חול המועד, מלאכות המותרות בחול המועד הם חמישה, לשון מרן מקודם. חול המועד אסור בקצת מלאכות ומותר במקצתן, לפי צורך העניין שהיה נראה לחכמים להתיר. רבנן, הרי כתוב סרן לחכמים, והם נראה להם מה להתיר. אז חמישה היתרים יש. כבר אמר, דיברנו בשיעור שלשום את הרמב"ן, שזה על דרך, כמו שבשבת יש למתת מלאכות, גם ביום כיפור, אבל ביום טוב התורה הקילה, אוכל נפש. אז בחול המועד הקילה יותר ונתנה היתרים אחרים. מה הם היתרים? חמישה. דבר האבד, א', דבר האבד, אם לא יעשינו עתה. אם הוא לא יעשה את זה עכשיו, יפסיד כסף, יפסיד הרבה כסף. למשל, זו המשנה הראשונה של מסכת מועד קטן, משכין בית השלחין במועד. למה משכין את בית השלחין במועד? כי אם לא תשקה, יתקלקלו הפירות. זה, מה זה בית השלחין? אדמה שהיא צמאה למים. אז משכין אותה, אבל כתוב במשנה, ובלבד שלא ידלה, משכין אותה ממי מעיין. אם יש מעיין בסביבה, בשדה הזאת, הוא מושך את מי המעיין לזה. זה לא עבודה קשה, אבל אם יש מי באר, והוא צריך לדלות עם דלעים, זה עבודה קשה. לדלות ולהביא, זה עבודה קשה. אז המשנה אומרת, ובלבד שלא ידלה, למה? כי טרחה מרובה
אסור בדבר האבד. עוד דבר, אני תכף נראה, באוכל נפש, בשביל אוכל נפש, מותר אפילו טרחה מרובה, בשביל אוכל נפש. הרי זה הגמרא בדף דלת, שאם יש לו בגינה ירקות, הוא רוצה לאכול את הירקות האלה במועד. אז הוא בתחילת המועד משקה, יומיים אחרי זה, שלושה ימים אחרי זה, הוא כותב אותם, אוכל אותם בחול המועד. זה, ושם כתוב, אפילו עם טרחה, יכול לדלות מן הבאר, מה ההבדל בין הדין הראשון של המשנה הראשונה? כי במשנה הראשונה זה לא לצורך המועד. יש לו בית השלחין, עלול לאבד. אז זה במשנה הראשונה לא בא לאכול אותם עכשיו. הוא שלא יאבד לו, הוא לא הולך למכור. אבל שלא יאבד, אז בשביל דבר האבד, היתר הוא בלי טרחה. אבל אם זה בשביל שהוא צריך את זה למועד, לאוכל נפש, מותר אפילו עם טרחה, יכול לדלות מים מן הבאר. זה חילוק אחד, שאוכל נפש ודבר אבד הם אותם, כמעט אותם הדינים, אבל יש כמה חילוקים. א', שדבר אבד אסור, בטרחה אסור, בטרחה מרובה. ואילו בשביל אוכל נפש אפילו בטרחה מרובה. ועוד נדבר, יש עוד הבדל ביניהם, שבדבר האבד אסור לכוון את המלאכה הזאת בחול המועד. הוא רואה, בחול המועד אני פנוי. אני אעשה, יש לו זיתים, שהוא אומר, צריך לטחון אותם ולסחוט אותם. אני אחכה עד חול המועד. אם הוא כיוון מלאכתו למועד, זה דבר אבד. אם אדם יש לו זיתים שצריך לסחוט אותם, אם תשאיר אותם כמות שהם, הם מתעפשים, מתקלקלים. גם תמרים אותו דבר, תמרים של היום. עכשיו יש תמרים לחים. כותבים מן העץ, מהדקלים עכשיו, אבל אם תשאיר אותם, הם מתעפשים. אתה צריך להפריד אותם. אז זיתים גם כן, הם מתקלקלים. אז מותר לסחוט את הזיתים, כי זה דבר אבד בחול המועד. אבל בלבד שלא כיוון מלאכתו למועד. אם הוא חשב, היה לו אפשרות לטחון ולסחוט לפני החג. והוא השאיר אותם ביום, בחול המועד אני אהיה פנוי, אני אסחט את הזיתים. אסור לו. ואם עשה כך, אוסרים לו לסחוט אותם ויפסיד. הוא כיוון מלאכתו למועד, אנחנו אוסרים עליו, אפילו זה דבר אבד, אוסרים לו לסחוט. ואם סחט, רבנן הפקירו את כל השמן והפקירו את כל הסחורה. זה הכל דין בשולחן ערוך, מובא בשולחן ערוך הדין הזה, שאם כיוון מלאכתו למועד, הנה בסוף טוב קוף למתחת. המכוון מלאכתו והניחה למועד, ועשאה במועד, בדין מאבדין אותה ממנו ומפקירים אותה לכל. ראשית, אם עדיין לא עשה את המלאכה, אסור לו לעשות את המלאכה. אם הוא השאיר את זה בכוונה לחול המועד, אסור לעשות, אפילו הוא יפסיד. אפילו זה דבר אבד, זה יתקלקל. היה לו לעשות את זה לפני החג. ואם עשה, רבנן הפקירו את הסחורה הזאת. אם זה שמן, מפקירים את זה. כל הקודם זכה. עכשיו כתוב שם דין, ואם מת, אין קונסים בנו אחריו. אם האדם כיוון, השאיר את הזיתים לחול המועד,
רצה לשחות בחול המועד, אבל הוא מת בחג, הוא מת בחג הראשון, הוא מת. אז לא אומרים לבן שאסור לו לשחות. עכשיו זה הרי דבר עבד, מותר רק מצד שהוא כיוון לכתו. אז בשביל אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה, לא כונסים, יש. זה לא פשוט, הגמרא מדברת, לפעמים כנסו בנו אחריו. למשל בצורם אוזן בכור. אדם שיש לו בכור, ואם נופל בו, אפילו כהן קיבל בכור. אבל מה יעשה מבחור בזמן הזה? להקריב אותו, אין לנו בית המקדש. אז הוא מחכה שיפול בו מום, ואז יהיה מותר לשחוט אותו בלי פדיון, לאכול אותו כמו חולין. אבל אם הוא בעצמו עשה את המום, כנסו אותו שאסור לו ליהנות מן הבחור הזה, וגם הפקירו את הבחור. אז שמה הגמרא דנה שכן כנסנו בנו אחריו, כי שמה זה דאורייתא. לעשות מום בקודשים זה איסור דאורייתא. אבל לעבוד בחול המועד זה דרבנן. גם עולה, או אפילו נגיד שמלאכת חול המועד דאורייתא, אבל זה הרי דבר עבד, רק בכלל שכיוון מלאכתו למועד, זה רק דרבנן. אז הגמרא אומרת, על כל פנים הדין הוא שאין כונסים בנו אחריו. אומר רבי עקיבא איגר, הרי יש שני כנסות למי שכיוון מלאכתו למועד. א', שהוא לא יעשה את המלאכה וישאיר את זה שיעבד, אפילו זה דבר העבד, ישאיר את זה שיתקלקל, בגלל שהוא כונסין אותו, שהוא כיוון למועד. ועוד שאם עשה, מפקירים. אז אומר רבי עקיבא, על ההפקר, הרי מיד שהוא עשה, הוא כבר הפקירו רבנן. מה שייך לומר לו, כנסו את בנו. זה לא שלא, הוא לא ירש את זה. הוא ככל אדם, אם ייקח, מה שיקח, יזכה. כל אדם יכול לזכות בסחורה הזאת. גם הוא. אבל לא נגיד שהוא יכול לקחת כאילו לא היה הפקר. כי כאן כבר מיד נהיה הפקר. זה בסוף סימן טוב קוף למתחת. אמרתי מקודם שגם מלאכה לצורך אוכל נפש דומה לדבר העבד בדבר אחד, שמותר אפילו מלאכת אומן, אבל אפילו עם תרחה. יש החילוק ביניהם, זה מותר גם עם תרחה. בשביל אוכל נפש, מותר אפילו עם תרחה. ואמרנו אתמול שאפשר אם הגז יתקלקל. הגז או התנור שמבשלים בו, מותר לתקן אותו בחול המועד אפילו עם תרחה, אפילו מלאכת אומן. בשביל אוכל נפש, אפילו מלאכת אומן. ועוד חילוק, אפילו כיוון מלאכתו למועד. מה שאמרנו שמי שכיוון מלאכתו למועד, כונסין אותו זה רק אם היתר הוא בכלל דבר עבד. אבל אם היתר הוא בכלל זה אוכל נפש, מותר אפילו כיוון מלאכתו למועד, ואפילו עם תרחה ומלאכת אומן. דרך אגב, אתמול אמרנו שלעשות תנור, היו עושים במרוקו, חסו תנור, לקחו קערה קטנה ובנו עליה ביתית, בנו עליה מסביב ונותנים לזה להתייבש, ואחרי זה משתמשים בזה. אז כתוב שמותר לעשות תנור רק בפסח, שיש שמש, שעד סוף חול המועד היא כבר התייבש התנור ואפשר כבר להשתמש בו. אז זה לצורך המועד. אבל בסוכות שיש גשם, אם אין גשם, גם בסוכות מותר, אבל אם יש גשם, אז יש רטיבות, ואז לא מתייבש מהר, לא יהיה ראוי להשתמש בו בתוך חול המועד, אז אסור לעשות.
אבל אם אפשר להשתמש בו בתוך על המועד, מותר לבנות תנור, מלאכת אומן, ואפילו כיוון מלאכתו למועד, היה יכול לעשות את התנור הזה לפני יום טוב. אבל בכל זאת מותר, למה? באוכל נפש אפילו כיוון מלאכתו. רק בדבר עבד יש הדין שאם אסור לכוון מלאכתו למועד, ואם כיוון קונסים אותו, אסור לו לעשות את המלאכה, ואם עשה, מפקירים ממנו. אבל באוכל נפש לא. אתמול אמרתי שלא כל... אמרנו הלכה שאסור לעשות מצודה בשביל לצוד דגים. ואפילו אם הוא צריך את הדגים לאכול אותם. למה? מלאכת אומן, זה מלאכת אומן, לעשות רשת בשביל לתפוס את הדגים, זה מלאכת אומן. הרי זה לצורך אוכל נפש, אמרנו, מותר אפילו מלאכת אומן. אז על זה כתוב לקמן, המשנה ברורה מסביר, כי בדגים הרשת לא עושה כלום בדג. היא לא מתקנת את האוכל, את הדג. היא רק עושה שהוא לא יברח ואתה יכול לתפוס אותו. אבל זה לא תיקון בגוף האוכל, זה לא נקרא מכשירי אוכל נפש. אבל תנור, עם התנור אתה מבשל, תשים תפוח אדמה קשים, לא ראויים לאכילה, אתה מבשל אותם והם נהיים ראויים לאכילה. זה נקרא תיקון, זה נקרא מכשיר אוכל נפש. כיוון זה מועיל לתקן את האוכל, אבל אבל ב... מה? ברשת של דגים זה לא מתקן את הדג, אתה תופס אותו, מקרב אותו שתוכל לתפוס אותו. זה לא נקרא מכשירי אוכל נפש. אז מלאכת אומן אסורה. יש דברים ש... יש רשתות, נדמה לי, שהם לא מלאכת אומן, וזה הרי צורך המועד, הוא רוצה לאכול את זה. אז מתן, ולמשל רשתות של עופות, לא יודע, יש שם בשולחן ערוך. יש רשתות שאין בהן הרבה עבודה, לא רשתות, אולי איך זה, זה, יש תופסים דג. איך זה שתופסים דג ככה עם החיקה. נדמה לי שזה יכול להיות מותר, כי זה לא מלאכת אומן. ולצורך המועד מותר, אז הוא יכול לתקן את החכה, אם זה לא עבודה של מלאכת אומן, כי זה לצורך המועד מותר. אז אמרנו, רציתי להוסיף עוד הלכה. אתמול דיברנו איך הדין מקרר שהתקלקל. חשבנו פעם, אני בצעירותי הייתי חושב שמקרר הוא לא עושה תיקון באוכל, הוא רק שומר את האוכל. הוא שומר שלא יתקלקל האוכל. הוא לא עושה תיקון באוכל. ובסוף החלטנו, מכיוון שאפשר לעשות גלידה או קרחונים, זה ממש הקור של המקרר עושה תיקון באוכל. לכן מקרר אפשר לקרוא לו מכשירי אוכל נפש. ומותר לתקן מקרר במלאכת אומן. עכשיו אם אדם יש לו מכונית והמכונית התקלקלה, מכונית, מה הוא צריך את המכונית? לטייל, ללכת להביא דברים, לבוא לכאן, לכאן, לכאורה זה מלאכת, צורך המועד, אבל זה לא אוכל נפש. אבל איך אם הוא צריך, זה הוא הולך לקנות בשוק, יש הרבה סחורה, אז הוא לוקח את המכונית. איך עושים כל אותם שיש להם מכוניות? אז הם לא נותנים לגברת להתעייף עם להביא עם עגלות. הולכים בעצמם ושמים באוטו. אז האוטו עוזר לאוכל נפש, אבל האוטו לא עושה תיקון באוכל, רק מוביל אותו.
זה לא תיקון באוכל, זה כמו שהרשת תופסת דגים. לכן אמרנו, אסור לתקן מכונית במלאכת אומן. מלאכת אדיוט, כן, אם זה תיקון קל, שכל אדיוט יודע, אז מותר. אבל אם זה תיקון שדורש אומנות, אנחנו אומרים שמכונית, אפילו שהאדם משתמש במכונית להביא אוכל, זה לא נקרא מכשירי אוכל נפש. כי זה רק מביא את האוכל, אבל לא עושה תיקון בגוף האוכל. לצורך מצווה. לצורך מצווה מותר מלאכת אומן, אני לא יודע איך הדין במלאכת מצווה, לצורך מצווה מתירים אפילו מלאכת אומן. אוטובוס שלוקח אנשים. אם מלאכת אומן מותר, זהו העבודה שלנו. יש חמישה יתרים בחול המועד. יש הדבר העבד, אוכל נפש, מי שאין לו מה יאכל, צורכי רבים, ומה הדבר החמישי, וכל היתר יש לו דינים, יש לו תנאים. אז זה מה שאומר המשנה ברורה בהתחלה. הנה חמישה היתרים יש. דבר עבד, צורכי המועד במלאכת אדיוט, או אם זה אוכל נפש, אפילו מעשה אומן. מי שאין לו מה יאכל, וצורכי רבים. הרי למשל, לא דיברנו, אבל אדם למשל נפל לו כפתור. מותר לתפור את הכפתור בחול המועד. אולי זה מלאכת אדיוט, וזה צורך המועד, הוא לובש את זה בחג. לא רק בחג, לובש את זה בחול המועד גם כן. אז אם זה מעשה אדיוט מותר, ואם למשל נקרע לו הבגד, הוא צריך לתפור. אז אם הוא לא חייב, העבודה שלו זה מעשה אדיוט. אז זה מותר, והוא צריך את זה לחג, ללבוש את זה אולי לחול המועד. אבל אם הוא חייב, אז עבודה של אומן, אז צריך לעשות בשינוי. מחליף, עושה תפירות כמו שיני הכלב. הכלב אין לו שיניים מסודרים ככה. יש לו אחד או אחד פה, ועוד בפנים יש לו עוד. השיניים של הכלב הם לא מסודרים. כך הוא עושה בתפירה, ככה תופר כאן ותעובר לכאן, לא תפירה מיושרת. אז זה לגבי הזה גם כן, מלאכת אדיוט מותרת לצורך המועד, לתפור. מלאכת אדיוט מותרת. אבל בשביל אוכל נפש אפילו מלאכת אומן. אני ראיתי פעם בקהילה אחת בחוץ לארץ, נשים מבוגרות, נשים, זה מסורת של יהודים, שהיו תופרים, אני חושב, מה היו תופרים? היו מבלעים את העוף, עושים חתך בעוף, ממלאים אותו באורז, עם בשר או משהו, ואחרי כן היו תופרים עם מחט. אז מישהו שם צעק, אשכנזי הצעק. אבל זה היה ביום טוב אפילו. גם ביום טוב לצורך אוכל נפש, התירו אפילו. אבל זה לא מלאכת אומן שם, זה מלאכת אדיוט, מה זה? לתפור בבשר זה מלאכת אדיוט. הכל פנים, מה שאמרתי, שלתקן מכונית שהתקלקלה, אסור במלאכת אומן, רק אם זה מלאכת אדיוט.
עכשיו אגיד עוד היתר אחד שעוד לא דיברנו בו בכלל. היתר של צורכי רבים. היתר של צורכי רבים. אם היינו מוצאים, למשל, אדם שאין לו מה לאכול, יהודי, שאין לו מה לאכול, יכולנו להביא אותו אפילו אם אנחנו צריכים בניין, משהו לתקן בבניין, עבודה של בניין, ממלכת אומה. אם זה יהודי שאין לו מה לאכול, מותר להעביד אותו, אפילו בעלמי. כיוון שלא מותר לעבוד כשאין לו מה לאכול. אבל היה לי איזה דוד, זכרונו לברכה, אח של אבא, היה גר ברחוב יהודה לוי. זה היה לפני 50 שנה, הוא היה. מה היה מתפרנס? עבודת דחק שהעירייה הייתה נותנת למובטלים, נותנת להם עבודה בגינות, לעדור בגינה, רק כדי להעסיק אותם, והמשכורת זעומה מאוד. היו מקבלים, אני חושב, 100 לירות, ועובדים 8 שעות. אז פעם אני באתי בחול המועד, אני רואה אותו בבית. אמרתי לו, למה אתה לא עובד? הרי לך אין מה לאכול. עם מאה ליר אתה לא יכול להתקיים. ועם מי שאין לו מה יאכל, יכול לעבוד. אתה יכול לעבוד. אמר, הוא צעק עליי. חס ושלום. אבזה את המועדות כאילו עובד עבודה זרה. אני אבזה את המועדות? חס וחלילה. האמת שהיה לו יתר, אבל הוא היה חרד לדבר השם. היה משפחה חשובה, חמיב היה תמיד חכם גדול וגם צדיק. והוא אח של מורבי, גם כמשפחה של צדיקים. הוא בככה אומר לי, מה, אבל זה את המועדות, כאילו עובד עבודה זרה. עכשיו אדבר על היתר של צורכי רבים. צורכי רבים, למשל, התקלקל, יש שם הביוב פה בכביש, ביוב יוצא ואנשים נגעלים מהריח. מותר לתקן בחול המועד, ובתנאי שגומרים לפני חול המועד. לא שיעשה את העבודה ויגמרו אחרי. זה לא לצורך החג. גם צורכי רבים צריכים להיות לצורכי החג. אז עבודה שיכולים לגמור אותה באמצע המועד. לתקן מקוואות, לתקן, הנה, ולכות צורכי רבים, ללחוץ צורכי רבים. והיה כאן, אספר לכם סיפור שהיה בשנת תוף שינון ב'. בתוף שינון ב' היו צורכי רבים מותר לעשותם בחול המועד, מרן, כגון לתקן הדרכים ולהסיר מהם המכשולות ולציין הקברות כדי שיזהרו מהם הכהנים. אפילו בחול המועד מותר לציין. ולתקן המקוואות. ודווקא צורכי רבים תכף נראה. היה איזה סיפור פה, היה אז לפני בחירות. ומרן הרב שך, הם רצו לארגן בחול המועד, פה ברחבה של רחוב בן יעקב, על יד הישיבה של רב פיינשטיין. שם ברחבה הזאת רצו שם לארגן, היה שם בגבעה, הייתה גבעה קטנה של הגינה, שם יעשו. על כל פנים, זה היה מאוד מתאים המקום. טוב, אבל רצו
הדגל התורה, המפלגה, זה היה רחמיאל בויאר. הוא רצה לעשות במה כדי שיבואו ראשי ישיבות ותלמידי חכמים, שיוכלו לעלות על הבמה, וטוב, איזה במה, לבנות במה, צריך אומנות על זה, שלא יהיה. אבל זה שטח, שטח של... ואם לא יהיה ישר, אפשר להתקל. אם לא יהיה חזק, אפשר להתמוטט. הכל התמוטט. והיה צריך גם ליישר את האדמה, לא רק את ה... אני אמרתי לרבי, הרבי, אני יודע, הוא דיבר איתי, לא יודע, לא זוכר. אמרתי לו שזה בחלום העיד אסור לעשות במה כזאת. אז הם הלכו, היו צריכים אם כן לעשות הבמה מערב יום טוב. וזה כמה ימים. ואז, הרי יש חברה שמביאה, שמשווקת צורכי כנסים בבמות. אבל זה עולה הרבה יותר כסף, אם זה לוקח הרבה זמן. היום אחד, מחר גומרים, לוקחים את הכל. אבל אם זה נשאר הרבה זמן, זה עולה יותר כסף. אבל הרב שעה, אני אמרתי לרבי שזה מלאכה בחול המועד, הרבי אמר לעשות הבמה רק מערב יום טוב. נו, הרבי אמר שם. אחרי כן התחילו, באו אליי, למה החמרת את הכל כך? הרי זה צורכי רבים. זה צורכי רבים. אז אני אמרתי להם ככה, תראה מה כתוב על צורכי רבים. צורכי רבים מותר לעשותם בחול המועד, כגון לתקן הדרכים, ולהסיר המכשולות, ולציין הקברות, ודווקא צורכי רבים כאלו, הרמו, שהם צריכים לגוף האדם. אתה צריך מקווה בשביל להתרחץ, אתה צריך לתקן שלא תיכשל. זה לצורך הגוף. מה עם הכהנים שם? זה גם נקרא צורך הגוף, שלא יתאמו הכהנים. שלא יתאמו. לא יודע. מה? שלא יתאמו הכהנים. אז זה נקרא צורך הגוף. אבל בעניין בית הכנסת לא נקרא צורך רבים. אם צריכים לבנות בית כנסת, לפי שבית כנסת זה צורכי מצווה. הוא הדין דלשאר צורכי מצווה, אסור לעשות מלאכת אומן במועד. מי שאל מקודם אם זה היה מצווה על לתקן את האוטו, הנה כתוב כאן. אבל זה בטוב קוף ממדלת. לעשות צורכי מצווה, אסור לעשות מלאכה במועד. נו טוב, כאן זה היה אולי צורכי מצווה, לשמוע דרשה של הרב שך. אבל אולי אמרתי שכאן, אולי זה יותר טוב מצורכי מצווה. כאן אנשים באים לשמוע, בבית הכנסת אנשים הולכים בשביל המצווה. הם לא באים בשביל לשמוע חזנות. הם באים בשביל להתפלל, לקיים את המצווה. מה שאין כן כאן, אנשים לא באים בשביל המצווה רק. אנשים רוצים לשמוע מה דעתו של הרבי. מה הוא מתכוון, מה דעתו בעניין הבחירות. אז אמרתי דוגמה, איך למשל, אם עשו במה ורוצים להביא עליה איזה בתחן שיעשה תעלולים ואנשים נהנים, זה יקרה צורכי הגוף, זה יקרה צורכי רבים. לכאורה זה צורכי רבים, זה הנעת הגוף, זה לא רק בשביל מצווה. בבית
בניין בית הכנסת לא באים בשביל לשמוע חזן. בשביל בשביל מצווה. אבל אם באים בשביל לשמוע את גדול הדור מה דעתו, ואנשים אוהבים לשמוע את זה, זה לא גרע להבדיל להביא איזה תעלולן. שנהנים, גם פה נהנים לשמוע דעתו. מה ההבדל? אז זה גם הנעת הגוף. אם שומעים דבר תורה מחוקם ונהנים לזה, זה לא הנעת הגוף. נהנים. אבל אני דקדקתי במשנה ברורה כאן בתוקף ממדלת, שדווקא צורכי רבים שנחוצים, כמו אם יש מכשול ברחוב, מכשולות, וצריך, אם לא עלולים להתקל אנשים. זה דברים נחוצים, עכשיו נחוצים, זאת אומרת, יש צורך מיידי. אבל אם זה, אתה רוצה תעלולם, תביא אותו במוצא אחד. מה זה נחוץ להביא אותו בעולם מועד? או גם פה, מה צריכים לעשות כנס בעולם מועד? אלא מה, אולי בעולם מועד יבואו יותר אנשים. אבל עצם הדבר, זה לא כל כך נחוץ. אפילו אם באים, עושים כנס של התעוררות. אבל מה זה נחוץ כל כך לעשות את ההתעוררות הזאת דווקא עכשיו? אפשר לעשות אחרי זה. לכן אני פסקתי שזה לא נקרא צורכי רבים, והרב שך עשה כדבריי שלא לבנות את הבמה בעול המועד, רק מלפני המועד. וככה היה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבה להן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.